רגע, בעצירה קטנה רותם, ובואי נמשיך. עוד עצירה לתמונה, בכל הכוח. יפה מאוד, ושוב, תודה רבה לרותם. אני רוצה לעבור לדאקסי. דאקסי כבר בת 6. מדי, עולים על הסקטים ומחליקים. אבל לתותי, לרענות המעמדה אבל לתותי נדרשת בין חצי שנה לשנה כדי להגיע ליכולת הזו. דאקסי בהחלט אלופה אמיתית, למרות שפה ושם יש לה רמאויות, אבל היא בסדר. מלכי המקאו ידועים גם כערות, הם חיים זוגות ביערות הגשם של דרום ומרכז אמריקה. כרגע רובם בסכנת הכחדה עקב כריתת יתר של עצי יער בית גידולם הטבעי. דאקסי, בואי נראה לכולם איזה מחליקה אומנותית את מוכנה? בואי נראה לכולם, שימי לב איך את עושה סיבוב מלא. יפה, בואי נעשה עוד אחד. סיבוב. יפה מאוד, ושוב, תודה לדאקסי. דאקסי גם מאוד אוהבת לשחק, להשתולל, תראה לנו איך היא מתגלית של... מוכנה? בבקשה. ולתרגיל האחרון שדאקסי כרגע עובדת עליו, היא תראה לנו איך היא עושה גלגול. זה ייקח כמה שניות קדימה דאקסי, תתכונן. 1 2 גלגול. בואי נעשות גלגול 1 2 גלגול. שוב, תודה לדאקסי. אני רוצה לעבור ללוסי. לוסי היא האחות הגדולה של דאקסי. לוסי באמת גדולה. היא כבר עברה 30 שנה. היא אוהבת לטייל בנופר על תלת אופן שלה. ויש עוד דבר שלוסי מאוד אוהבת. בואו ניתן לה מחיאות כפיים והיא תצא לדרך. זהו התרגיל הקשה ביותר כאן במופע. לצורך תרגיל זה על התוכי להעריך ולחזק את שרירי הרגליים, החזה, אומץ לב וכמובן קואורדינציה רבה. מישהו? תודה ללוסי. אני רוצה לעבור לפטפטנים שבחבורה, אבל קודם שנייה נעצור אצל תות. תות שלנו, שנייה. את מוכנה להפסיק? חוץ מלהציק לי, מאוד אוהבת לרקוד. תותי, ריקוד קטן. תראו איך היא מתלהבת. עוד קצת תחטוף סחרחורת ותיפול מהבר. זהו? משיקה? עד בסדר. הראשונה מבין הדברניות שלנו זו דלית, ואני מבטיח לכולכם שאני לא מדבר מהבטן. דלית, מוכנה? מה אומרים לקהל? מה אומרים לקהל? לא שומעים אותה? יותר חזק. זה היה השלום של דלית. דלית ידועה כאמזון עצובת מצח. היא מגיעה אלינו ממרכז אמריקה, ממקסיקו. האמזון הדברניות מעולות, אבל דלית שלנו יותר מכל אוהבת לצחוק. דלית, איך את צוחקת? איך את צוחקת? תמיד עושה את זה. דלית, מה פעם? את לא מרגישה טוב? תנקי את הגרון, תשתעלי חזק. הכל בסדר איתה. אנחנו נעבור לאדון היחיד בחבורה שיציג את עצמו. ספר לכולם איך קוראים לך. זהו ג'ימי. ג'ימי ידוע כאפריקאי אפרו כג'אקו. הג'אקוים גם כן דברים מצוינים וחלקנים מעולים. ג'ימי, מה עם שלום?
ג'ימי שלנו תוכי רגוע מאוד, וכשמרגיזים אותו, אנחנו יכולים קצת לקלל. ג'ימי, מה אתה אומר למי שמעצבן אותך? לא נחזור על מה שהוא אמר לפעמים, גם עוזר עונה לטלפונים. ג'ימי, טלפון. ואחרי ג'ימי אוהב לתת קץ, לשאר התוכים, אתה מוכן? אני רואה שממך לא נוציא הרבה היום. אנחנו נחזור אותם ברקס, לפעמים ג'ימי מתחיל לקלל, הוא לא מפסיק. אז רקס עוזר עונה במקומו לטלפון, תענה יפה, ובלי קללות. טלפון. ממש לפני סיום יש עוד דבר אחד שאני רוצה שנראה. קודם אמרתי לכם שרקס הוא התוכי החכם ביותר באתר. רותם מאוד נפגע. רקס הוא בהחלט בין החכמים כאן, אבל תראו מה רותם יודעת לעשות. רותם יודעת חשבון, ואת זה היא עושה בעזרת הפעמון. אני צריך מספר עד 5 ממישהו בקהל כדי שנוכל לספור, רק להרים יד בבקשה, מספר עד 5. כן, תגיד לי מספר עד 5. 4. רותם שימי לב. בואי נספור 4 פעמים. 4 פעמים. מוכנה? בבקשה. רותם שימי לב אליי. זה לא היה נכון, שימי לב. 4 פעמים, לא 5. בבקשה. אני רוצה עוד מספר עד 5, הפעם אני רוצה להוסיף ל4. רק להרים יד, מספר עד 5, כן? איזה מספר? 2. רותם שימי לב, הפעם אנחנו הולכים לחבר 4 ועוד 2. 4 ועוד 2. לאט לאט. בבקשה. 6 פעמים יפה רותם. מספר אחרון אני אקח, זה יהיה 10, ושוב פעם אני רוצה מספר עד 5, הפעם אני רוצה לחסר. מספר אחרון עד 5. 3. מספר? 3. רותם שימי לב, הפעם אנחנו הולכים לחסר. 10 פחות 3. 10 פחות 3. לאט לאט. בבקשה. אתם חותרים רותם יפה מאוד רותם. בהחלט אפשר להודות לרותם, לא כל יום כסופר. ולסיום דאצי תנופף לשלום לכל אחד ואחד בדרכו החוצה. כנף גדולה, יפה, ואנחנו נסיים עם רז. רז הוא גם התוכי המנומס ביותר, הוא יחתום את המופע בפידת סיום. רז? אתה מוכן? אני רוצה לראות פידה גדולה בפנים, בצד השני, ולא נותר לי לקות פידה, לבטח מסיבת, להמשך שיעה נעימה בחמת גדר. תודה רבה לכם.